גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים לתוכנית החדשה, סביב נולד! שם. תודה. משפחה. וסרמן. תודה וסרמן. שלום, אני מחפש עבודה, מי זה כאן היושב ראש? זה אני, היושב ראש. בן! מה אתה עושה? אני עושה שיעורי בית, אבא. אתה עושה שיעורי בית? אתה משחק באינטרנט! אבא, אני לא מצליח כלום, כבר שברתי את הראש, אני לא מצליח. אני לא מצליח. גם זה לא עוזר. טוב, שמע, אני צריך לצאת לסידורים. אני סומך עליך, כן? שים לי עין על הילד. לשים עליו עין? לשים עליו עין. לילה טוב, חמוד. אמא, מה יש לאכול היום? לב! לב? יש לב? יאללה, תביא. ימי! כבר הרבה זמן אני רוצה לדבר איתך על זה. אני והבת שלך מאוהבים. אני רוצה לבקש את ידה. אתה רוצה לבקש את של בת שלי? תביא מתנה. זה ממני. מכל הלב. הכל בשביל הבת שלך. איזה חמוד, לא היית צריך. בסדר, אני מסכים, קח את ידה. תודה. שלום. כשהייתי קטן, תמיד אמרו לי שיש לי 2 ידיים שמאליות. אני לא מבין אותם. שלום, וברוכים הבאים לראש השנה. תודה, וזה, אני שמח, זו פעם ראשונה ואנחנו לא צריכים להגזים. טוב, שקט לענייננו. היום אנחנו נציג ממכם ראשים, ואתם תבחרו את הראש שעשה לכם את השנה. רוצו להצביע. מספר 1, מספר 2, מספר 3, סוף רביעי ואחרון. והראש של השנה הוא, היא,